לא נורא, לא נורא, תשמעי אותו, יאללה. תמשכי את הרגל הראשונה קודם כל. יופי. תפלי לתוך המכנסיים, תחפשי את השרוול. מבפנים. תוציא את הרגל. יופי. אוי. אוי, הסתבכת. אוי. וואו. כל הכבוד. כן, מה אומרים לבן אדם שיש לו יום הולדת? שנה טובה. בסדר, בסדר, תמשיכי. יופי. ואת לא הצלחתי. טוב, תצעקי חזק חזק. אני בשלוש. כאן סנצ'ו, הולך סנצ'ו לקצה תבל עם אדוני, בלי פחד תמיד יחד, הוא יגיד לי אין שני. אני אבקח חיים וכוסים ונלחים בדרך שם. דרך אגב, אדוני יודע לאן אנחנו הולכים? לאן שתובילנו הדרך? אהה! עכשיו מה? הנה המקום! איפה? שם! או בתולת כל הבתולות, התאורה שבתאורות, תולציניה שאין דומה לה. שוב פעם! אני שוטח תחינתי לפנייך, לאתר לי שאוכל לנשק, תדחתון שבגפלי סמלתך. תנשק את המה שלי? ניצחון! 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 אני חייב לומר במענתך, באמת עשינו עבודה יפה. עכשיו תנסו ללכת יותר מהר. עכשיו? לא אתמול ועוד לא מחר. איזה מלכים, יאללה. איזה גיבוש קבוצתי. עם הקפה לילה מיטה. לא, נרוץ אליי, נרוץ אליי, נרוץ אליי, נרוץ אליי, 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 אליי. איזה תפוקות. אני יכול לאכול אותה וכשאפתח את תחייכו, זה העיקר, בואנה. ואסתכל על הכל, הכל נראה כמו שמיים. מה שיותר עמוק, יותר כחול, מה שיותר עמוק, יותר כחול. תסתובבו יופי, יד אחת בפנים, יד אחת. בחור חביב. סליחה, אתם מוכנים לזוז? או, נדבר עם אופי של חמור. איך אפשר לסחוב כזה צוואר, תגידו? ערב טוב. רצינו רק להזהיר אתכם שאנחנו לא אחראים לקטע הבא, למה שתשמעו או תראו. והקטע לא מומלץ לילדים וגם לנשים בהיריון. בהצלחה. וצפייה מהנה.
אמרנו לכם. שם ישבו 3 גמדים, 1, 2, 3. לא אכלו ולא שתו, 1, 2, 3. רק ישבו ופטפטו, 1, 2, 3. מאחורי ההר ישבו 3 גמדים. לא אכלו ולא שתו, רק ישבו ופטפטו. כל כך הרבה זמן הם פטפטו, עד שקראו להם ותו. מאחורי ההר, 1, 2, 3. שם ישבו 3 גמדים, 1, 2, 3. לא אכלו ולא שתו, 1, 2, 3. רק ישבו ופטפטו, 1, 2, 3. מאחורי ההר, שם ישבו 3 גמדים. לא אכלו ולא שתו, רק ישבו ופטפטו. בוא הנה. מה, אתה מתבייש? בוא הנה. על פורים, שמעת? על פורים, תחנה מרכזית, שמעת? אז מה? תבוא? יופי, אז נתראה ב-17 במרץ? תגיד, אתה אף פעם לא אומר לא? שנקין, רחוב ארי במרכז מדינת ישראל, ברחוב בתל אביב, כן, במרכז הטבור, בטבור של מדינת ישראל. הידעת? כל קטעי הידעת בכתבה זו הם אמיתיים לחלוטין. הידעת? פלאפון וחליפה, נוסחה מובטחת להצלחה. אופנת הפריק היא אופנה נוספת שאנו פוגשים בהולכנו ברחוב. אותם אנשים המסתובבים כשלצווארם תלוי סמל הפיס. חולצתם מאותרת באחת מלהקות הפאנק או הרוג הכבד, והם הולכים לבוש זרוק. לעתים ניתן לראותם מסתובבים בשרוואלים וחולצות כפתורים פתוחות. צבע נוסף השולט היטב בנוף הארץ ישראלי הוא צבע החאקי או הזית. במילים אחרות, מדים צבאיים. ניתן לראות אופנה זו במיוחד בתחנות אוטובוס ובמקומות אחרים בארץ. לאחרונה מתעורר ויכוח סביב אופנה זו. יש הטוענים כי היא לגברים בלבד, למרות כי ישנן נשים הטוענות כי זכותם כבכל מודה אחרת ללבוש בגדי גבר. אופנה נוספת היא אופנת ההומלסים. אנשים שהחליטו שתכלית חייהם היא לחסוך בכסף, ולכן הם אינם מוציאים אותו על בית, מכונית, לבוש וכו'. עובדה זו משאירה אותם זמן רב באותם בגדים. בגדים אלו מקבלים עם הזמן צבע חום או אפור. אופנה זו פושטת יותר ויותר באזור תל אביב והמרכז, וניתן לראותם לעתים גם במקומות אחרים בארץ. ובכן, מהי האופנה? לאחר מה שראינו היום, קשה לומר. I feel nice.
תודיע לנו שהוא מגיע. בהצלחה. וזהו, מה תודה רבה לכל הרגליים. עידן. וואי, וידאו. וואי, וידאו. זה שלום לבית. מה יש לך? סגל, חלקו בפונטות. הח"ן, פלוגת ההנדסה של חטיבת הנחל. הפלוגה מוכשרת הן כפלוגת חי"ר מובחרת והן כפלוגת הנדסה וחבלה, מסוגלת לתת פתרונות הנדסיים למכשולים בעת הלחימה. פלוגת הח"ן מתמחה במשימות חבלה של כוח קטן ואיכותי. המסדר יחטיף את אשתו. אחטף, שיק. הלו, הוא לא צעיר, הוא קשר גדול. Solo le pido a Dios